מתנה טובה בבית גנזי, שבת שמע. לימדונו חז"ל, שבת היא מקור הברכה. כיצד זוכים לשמור שבת כהלכתה וליהנות מזיו יופייה? שולחן השבת, כגורם המאחד בבית היהודי ואווירת השבת המקסימה, כיצד זוכים להם? הרב יצחק פנגר, בהרצאה על קדושת השבת. טוב, ערב טוב. הנושא שאנחנו נדבר עליו היום, אנחנו ניגע בנושא שנקרא שבת, ועוד כמה דברים מן הצד. שמעתי פעם משל של המגיד מדובנה, על אדם כפרי שפעם רצה לנסוע ברכבת. לראות איך נראית רכבת. תמיד הוא שמע על זה, דיברו על זה, הוא אמר, אני גם רוצה פעם לחוות נסיעה ברכבת. חסך הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד זמן. הוא לוקח את הכסף שלו, הוא מגיע ככה לדוכן שמוכרים את הכרטיסים, הוא מגיע לכרטיסן, אומר לו, אני רוצה כרטיס לרכבת. הוא אומר לו, הכרטיסן, איזה כרטיס אתה רוצה? הוא אומר לו, אני רוצה the best, הכי טוב שאפשר. הוא אומר לו, אין בעיה, שלם. הוא שם לו את הכסף, והכרטיסן נותן לו כרטיס מחלקה ראשונה, זה הכי טוב שיש. אז הוא מקבל כרטיס מחלקה ראשונה, והוא מתחיל לצעוד לעבר הרכבת, וברגע שהמשרוקית מתחילה לשרקרק, ואז אומרים לעלות לרכבת, והוא רואה את כולם רצים. רוב האנשים לאן הם רצים? לא בדיוק למחלקה הראשונה, אלא למחלקה השלישית, הזולה, הפשוטה, העלובה. הוא רואה את כולם רצים, אז הוא מבין שלשם צריך לרוץ, הוא רץ יחד איתם, ואז הוא רץ יחד איתם, והם עולה לקרון השלישי, יש המחלקה השלישית. הוא יש לו כרטיס מחלקה ראשונה, אבל הוא עולה למחלקה השלישית. הוא מתיישב שם בדוח עם כל האנשים, צפוף, מסריח, אין מסגן, חום לא רע, ספסלים לא ספסלים, אווירה לא אווירה, אבל טוב. הוא כך רצה לחוות חוויה של נסיעה ברכבת, אולי זה החוויה שאולי יום אחד תשתלם. הם נוסעים לדרך, הם נוסעים ברכבת, בשלב מסוים מגיע כרטיסן. הוא דופק בדלת של המחלקה, כולם להכין כרטיסים. הוא רואה שכולם מכינים כרטיסים וכולם יש כרטיסים כתומים. רק לו יש כרטיס צהוב, הוא נכנס ללחץ. הסיבה האמיתית שיש לו כרטיס צהוב ולכולם כרטיס כתום, כי כולם זה כרטיס מחלקה שלישית. הוא כרטיס מחלקה ראשונה. אז שלא צהוב, יש להם כתומים. אבל הוא רואה, הכרטיס שלי הוא לא כמו של כולם. מה יהיה, תפסו אותי, לך תדעי, אולי אני לא בסדר, אולי עליתי לרכבת המכונה. אמר, אני אתחבא. הוא מתחבא מתחת לספסל, והוא ככה מתכווץ לו שם בפנים, כדי שהכרטיסן לא יתפוס אותו, והכרטיסן נכנס. עובר בין האנשים, והוא קולט מישהו מקובצת שלו שם מתחת לספסל, אומר לו, אדוני, טק טק, בועד בו, רוצה! הוא יוצא לו, בועד לו. אומר לו, כרטיסן, יש לך כרטיס? אומר לו, כפרי שם יש לי. אומר, תביא תראה. הוא שולף את הכרטיס הצהוב שלו, מראה לכרטיסן, והכרטיסן מתחיל לצחוק עליו, אומר לו, טיפשון, מה אתה עושה במחלקה של אישית? אתה יכול לשבת על כורסה רגועה, שלווה, פרטית, במחלקה, בקרון הראשון. למה אתה במחלקה של אישית? אומר לו, הכפרי, אני לא ידעתי. ראיתי את כולם רצים, רצתי איתם. אמר לו הכרטיסן, אם אתה היית יודע איך אתה יכול לנסוע, תאמין לי שלא היית מתקרב למקום בו אתה נמצא עכשיו. זה המשל, רבותיי. הנמשל, אומר המגיד מדובנה, כל אחד מאיתנו נולד לעולם, ולצורנו הרב, רוב העולם רצים למחלקה השלישית. חיים לא חיים, קשים מאוד. היהודי קיבל במעמד הר סיני כרטיס צהוב, כרטיס מחלקה ראשונה, שאתה יכול, את יכולה שהחיים שלך ייסעו בקרון הראשון של המחלקה הראשונה. אל תתפתה לרוץ אחרי כולם, כי מי אמר שכולם רצים למקום הנכון? אולי כולם רצים למחלקה השלישית, הרוב באמת מחלקה השלישית, אבל בודדים, יחידים במחלקה הראשונה, אבל אתה יקירים במחלקה הראשונה, את במחלקה הראשונה, למה לך להצטופף במחלקה האחרונה? ככה העם היהודי צריך לדעת לפחות להעריך מה שיש לו ביד, ולא להיסחף עם הזרם אחרי כולם למקומות שלא הוא צריך להיות שם. האדם נמשך אחרי החיצוניות. היום אני ארצה בשיחה שלנו להיכנס קצת לפנימיות של הדברים. ננתח מה זו שבת, ננסה להבין מה הכוונה שבא בורא העולם, ואם אני אבין מה זה בורא העולם, החיים שלי היו נראים אחרת. אבל אם בא הקדוש ברוך הוא אומר לי, יקירי, מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. יש לי מתנה טובה, איפה? בתוך הכספת שלי, בבית גנזי, מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. קחו מתנה. אז אם אני אבין מי זה בורא עולם, אני אבין מה המתנה האדירה שהוא נתן לי, החיים שלי יכולים להיראות אחרת, כי יש לי כרטיס מחלקה ראשונה. אבל
החיצוניות תופסת אותי. חז"ל אומרים שאלכסנדר מוקדון, שר צבא אדיר, שלט באימפריות שלמות, היה תלמידו של אפלטון, יום אחד הגיע לארץ ישראל ופגש את חכמי ישראל, והוא שואל אותם מספר שאלות. שאלה ראשונה, הוא שואל אותם, רבותיי, תגידו לי את האמת אבל. אתם אנשים רציניים, מי הוא אדם חכם? הוא התכוון, שיגידו לו, אתה אדוננו מורנו ורבנו, אתה חכם, תלמיד של אפלטון, גאון עולם, פילוסוף, אתה חכם. אומרים לו חכמי ישראל בלי לדלבל יקירי, איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. טוב, לא בדיוק הוא הבין מה הם רוצים ממנו, אז מה נשאל אתם עוד שאלה, תגידו לי רבותיי, מי הוא האדם העשיר? אז הוא חשב שיגידו, אתה, מי יותר עשיר ממך, כל אוצרות תבל בכף ידך, אתה שולט על אימפריות, אנשים שפוטים לך, אתה מולטי מולטי מיליונר, אתה העשיר הגדול בעולם, אומרים לו, לא יקירי, אתה יודע מי הוא העשיר? אתם יודעים מה אמנו לו? איזה הוא העשיר? השמח בחלקו. זה העשיר האמיתי. אז אמרת לפחות שאלה אחרונה, שאלה שלישית, אולי עכשיו תגידו לי את האמת, הוא שאלה, תגידו לי, מי הוא גיבור? לפחות, אם זה לא אני, אז מי כן? אמרו לו, יקירי, אל תתנפח. הגיבור האמיתי, זה לא אחד מר עולם, שוורצנגר, סטלונה, לא אכפת לי מה, לא. זה לא גיבור, זה מקסימום בובה שניפחו אותה, ואז יתנפח לו פה, יתנפח לו פה. זה סך הכל בובה, עם בלון נמצאת עם אוויר בפנים. הגיבור האמיתי, אומר חז"ל, איזו גיבור הכובש את יצרו. חיצוניות זה אחד. העם היהודי מאז ועד עולם מחפש פנימיות, אמת פנימית. לא מה שנראה בחוץ, אלא מה שמסתתר מאחורי המסך, מאחורי הפרסומות, מה שמסתתר בפנים. ואז הוא שואל אתם שאלה האחרונה והחביבה. טוב, אז תגידו לי, מה אדם יעשה כדי שיחיה? אמרו לנו משפט ממש לא מובן. אם אדם רוצה לחיות, שימית את עצמו. מה קורה פה? מה השאלות מצד אחד, ומה התשובות מצד שני? אז כשהוא שואל, רבותיי, מי הוא חכם? אז בא הנביא ואומר לנו, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ולא גיבור בגבורתו, ולא עשיר באושרו, אלא בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. בא בורא עולם ומנבא את הנביאים, יקירי, תבינו טוב. אדם לא יכול להתהלל בחיצוניות. אל יתהלל החכם בחוכמתו. אדם חכם שסך הכל יש לו פה הרד דיסק שמכיל אלפי דיסקים עם מאוד מאוד ג'יגה מבחינתי, הוא סך הכל חמור נושא ספרים. אם הוא לא יודע להשתמש בחוכמה שלו לדבר טוב, מה מועילה לו החוכמה שלו? לכן באים חז"ל ואומרים לנו, אתה יודע מי הוא החכם? חכם זה אחד שרואה את הנולד. מה הכוונה רואה את הנולד? הוא יודע מהם ההשלכות של המעשים שלו. אני עושה דבר מסוים, אבל מה יהיו התוצאות של המעשים שלי אני לא רואה. חכם רואה את הנולד, זה לא כמונה שהוא רואה מה יצא מהבטן של האמא. היה פעם איזה אחד גאוותן, הגיע לחדר לידה, אז האחות יצאת, שלום, מי זה מר כהן פה? אומר, אני. אומר לו, בבקשה, זה התינוק שלך. הוא מסתכל, וואי, ממש דומה לי. אומר לו, לא נורא, עיקר שהוא בריא. יש אדם גאוותן שחושב הכל מגיע לו. אם מסתכל ברצינות, אז זה לא בדיוק היופי הוא הקובע. אבל חזר לנו שאיזו העשיר, סליחה, איזו החכם, הרואה את הנולד. מה הכוונה? הרואה את הנולד, הכוונה היא שאני מודע להשלכות של המעשים שלי. כשאני עושה א', אתה מפעיל פעולת שרשרת. אתם יודעים שישנה תופעה שנקראת מוות קליני. שמעתם עליה? זה באנגלית נקרא Near Death Experience. כשאדם חווה בעקבות טראומה כזו או אחרת של תאונה, של התקף לב, ניתוח שמסתבך, הוא נפטר בעצם. על פי כל קנה מידה רפואי מודרני, הוא נפטר. הלב מפסיק לפעום, גלי המוח באפס, המערכות משותקות. הוא בעצם מת. אבל קורים מצבים שהחבר'ה האלה חוזרים לחיים. אחרי מספר דקות לפעמים, יש מספר שעות. המקסימום שאני מכיר זה אחד שעשו עליו תוכנית ב-BBC שחזר אחרי 3 ימים. אחרי 3 ימים חזר, ובזמן הניתוח של האוטופסי, ניתוח לאחר המוות שעושים לו, המנתח בא לחתוך אותו, איכשהו חותך אותו, קלק, העיניים שלו נפתחות. איזה הרגשה הייתה למנתח, אני לא יכול לדמיין. אבל אני לא יודע אם זה בדיוק היה היום הכי מאושר שלו בחיים. אבל האדם הזה חזר לחיים אחרי 3 ימים. ישנה מציאות כזאת. הם מספרים שלבים שהם חווים לאחר המוות. וכחוט השני, מי שזוכר מספר אותם שלבים. הם מספרים שלב אחד שהם יוצאים מן הגוף.
זה נקרא אוטוסקופיה. הם מסתכלים סביב מה שקורה איתם בגוף ומתארים תיאורים מדהימים, שאדם שמת או אפילו רק ישן על שולחן הניתוחים לא יכול לראות את זה. אנשים עיוורים מספרים שהם רואים. עכשיו, זה שמספרים זה א', אבל זה שאני יכול לבדוק את זה לאחר מכן, זה ב'. זאת אומרת, אם אני רוצה לבחון אכן אם הם אמיתים או לא, כי אם זה היה סתם הזיות, הייתי טוען טוב, כל אחד עם ההזיות שלו. אבל לא ייתכן שאדם בלי קשר תרבותי, בלי קשר של אינטליגנציה כזו או אחרת, בכל רחבי העולם חווים אותם חוויות. הם יוצאים מהגוף, רואים שם אנשים שכבר נפטרו. הם נשאבים לתוך איזושהי מנהרה, רואים חושך, בסוף יש אור גדול, באור הם מרגישים אהבה, חום, אי אפשר בכלל לתאר את זה, אומרים. אני פגשתי מישהו שאמר לי, אני אוהב את אשתי ואת הילדים שלי, אבל את ההרגשה של האהבה אדירה שחשתי באותו אור, אני לא יכול לתאר לך, אומר. אבל בשלב מסוים הם שומעים מישהו מדבר אליהם. ואז אומרים, תחזרו, לא גמרתם את התיקון שלכם, כל דברים כאלה. אבל השלב האחרון, הם רואים את כל החיים שלהם, זה נקרא, אני קורא לזה באנגלית, panoramic view. הם רואים את כל החיים שלהם, מוסרטים להם בשניות מול העיניים. אני חושב שזה הקטע הכי יפה, ואני הכי התרגשתי ממנו, ששמעתי את כל העדויות. הם רואים את כל החיים שלהם, טסים מול העיניים. גם בתור צופים מן הצד, וגם בתור שלוקחים כביכול חלק פעיל בכל מה שהתרחש איתם. עכשיו, זה עניין של שניות, אבל הם אומרים לך שכל החיים שלהם, הפרטים הכי מזערים, הכי שולים, אתה רואה, טראק, עוברים לך דרך החיים, דרך העיניים. אבל מה שיותר מזה מספרים, שאתה בחיים שלך, אתה לא רואה את ההשלכות של המעשים שלך. אתה מדבר עם מישהו, דיברת יפה או לא יפה, אתה לא מבין מה קורה אצלו בלב. באותו רגע שהם רואים את אותו תסריט של החיים שלהם, לא רק שהם מודעים למעשים שלהם, אלא גם הם פתאום רואים את ההשלכות של המעשים שלהם. הם מדמים את זה שמה, כמו שאדם לוקח אבן וזורק לאיזשהו אגם או שלולית מים. אז רואים את האבן נופלת ואז יש כאילו טבעות של המים, טק, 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 טק. אז המעשה שלך זה זריקת האבן, אבל ההשלכות של המעשים שלך אתה לא רואה בחייך, אבל אם היית אדם חכם, היית מודע שיש השלכות למעשים שלי, שאז אחרי 120 או אצל החבר'ה אלה לפני כן, אתה פתאום מתחיל להיות מודע למה עשית, איך וכמה. לכן, כאשר אנחנו ניגע בנושא הרגיש והעדין הזה, שנקרא שבת, ופתאום אנחנו נפתח את התורה ואנחנו נגלה שהתורה היא דבר העוצמתי ביותר שנמצא ביהדות. אני לא אגזים ואני אגיד שזה הלב של היהדות. הלב הלב של הקשר שלי עם האלוקים זו מצוות השבת. לכן בא בורא עולם, ואומר לי, אות היא ביני וביניכם. מה זאת אומרת? האלוקים ברא ארבעה רבדים בעולם. יש דומם, יש צומח, יש חי ויש מדבר. בין כל דרגה ודרגה הוא ברא יצור ביניים. למה אני מתכוון? בין הדומם לצומח, האלוקים ברא יצור שנקרא אלמוג. מה זאת אומרת? האמת היא שהאלמוג הוא בכלל בעל חיים, מי שיודע על עומקם של דברים. אבל האלמוג, מבחינה ויזואלית חיצונית, כאשר אתה מסתכל בשונית אלמוגים, זה נראה סחר כמו איזשהו אבנים כאלה. אבל האבנים האלה חיות. בין הדומם לצומח יש לי את האלמוג, שהוא כביכול נראה בצורה ויזואלית כדומם, אבל למעשה הוא מתפקד כמו צומח. יש לי בין הצומח לחי, דרגת ביניים שנקראת חיה, שנקראת אדני השדה. זה חיה אולי שנכחדה בימינו, אבל זה קצת דומה לצמחים הטורפים בימינו, שהם בעצם ניזונים כמו בעל חיים לכאורה, מצד שני הם עדיין בגדר צומח. בין החי למדבר, האלוקים יצר דרגת ביניים שנקראת קוף. חיית הקוף היא לאו דווקא תוצר של פעולה אבולוציונית כזו או אחרת, אלא זה יצור בפני עצמו שאלוקים ברא כדרגת ביניים בין הבעל חיים הפרימיטיבי יותר, אפילו כלב, דולפין וכן הלאה, לבין האדם שהוא דרגה הרבה יותר גבוהה. דרגת ביניים זה היצור שנקרא קוף, שהוא דומה מאוד לאדם, אבל מצד שני גם דומה לבעלי החיים האחרים. בין האדם לאלוקיו, בא הקדוש ברוך אומר, רבותיי, אני רוצה להיפגש איתכם, אני רוצה להידבק איתכם, אני רוצה שנהיה אחד. אות היא ביני וביניכם. אני אצור יום אחד שבו אתם תעזבו את כל הדברים השוליים של ענייני העולם הזה ונייחד אותו לקשר בינינו. זה יום השבת. זה היום הפנימי ביותר ביהדות, העוצמתי ביותר ביהדות. וכשאתה מסתכל על ספר התורה, פתאום אתה אומר, רבותיי, יש, כמו שהיה לי הרצאה אצל סטודנטים לא מזמן, יום שני,
לא משנה אם זה אוניברסיטה, הייתה שזו בחורה אמרה לי, כבוד הרב, סליחה, סליחה שאני אומר לך את זה. אני לא מבינה מה הקטנוניות הזאת, כאילו, אם זבוב אף לי לתוך הסלט שלי, בסדר, בוא ניקח תיאוריה, אף לי זבוב. תופס כאילו תמרונים באוויר, מבסוט מהחיים, פתאום רואה את הסלט שלי, אומר, בא לי על הסלט שלה, מביא קפיצת ראש, כאילו, חלק, בתוך הסלט, מתערבב עם העגבניות והמלפונים ובתוך הגזרים. עכשיו, מנסה לצאת, לא יכול. ואני רואה אותה מתחיל לפרפר בין חיים למוות, כבוד הרב, אני לא מתאים לאכול שם אותו יחד עם הסלט, אני רוצה להוציא אותו מתוך הסלט. אז אני תופס את הזבוב הזה, ושולפת אותו מתוך כל העיסה של הסלט. אז איך אתם קוראים את זה אצלכם? בורר? על זה אני חייבת עבירה של חילול שבת? אני לא מבינה מה הבעיה פה, מה עשיתי? למה זה נקרא חילול שבת? ותבינו שחילול שבת, אני אין לי מושג מה זה חילול שבת. רק אני יודע שהאלוקים קצת גילה לי תוצאות של המעשים שלי. וכאשר האלוקים חושף בפניי את הרובד הפנימי של המעשים שלי, אני מגלה עולם שאני אומר לך, זה הפתעות שאני לא הייתי מלא על הדעת ככה. בא האלוקים אומר לי, יקירי, בוא נלך לפרופורציה. סתם בינינו. בוא נהיה פתוחים, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אגלה לך, תבין טוב, קצת מושגים. אם אדם לוקח ספר תורה, שורף אותו. הוא עושה דבר חמור מאוד. אבל אי אפשר בכלל להשוות אותו לחילול שבת. כי על חילול שבת יש ארבע מיתות בית דין. שריפה, הרג, חנק וסקילה. סקילה זה העונש החמור ביותר בתורה. אין יותר חמור ממנו. בא האלוקים ואומר לי, רבותיי, על חילול שבת, אדם מקבל את העונש החמור ביותר. אני לא מבין מה העניין, למה? מה עשיתי? מה רצחתי בן אדם מסוים? מה העניין? למה אתה כזה מחמיר על הדברים? אז הדלקתי את החשמל בשבת. כבוד הרב, פעם היה קשה להדליק את האור בחשמל. למה בן אדם הראשון לקח אבנים, עד שהוא הוציא אש, חבל לך על הזמן, עבד קשה, יצא לו זהה, אמר בואו נחליק, אלוקים, תן יום אחד חופש. תשחרר אותי מהדלקת האור. אמר אלוקים, ככה סחבק, יאללה, ככה יום חופש הבא. אז עכשיו, ביום שלנו, אני לוקח מכשיר, כזה, לוחץ על כמה דברים, טק-טק-טק, נדלק לי חצי בית. מה, זה לא מה שאלוקים מתכוון. למה אלוקים כל כך מחמיר איתי בשבת? מה העניין? תבינו שני דברים. קודם כל, אנחנו כבר נדבר למה באמת האלוקים כל כך החשיב את השבת. אבל תבינו דבר אחד, שאם אני לא ידע מה ההשלכות של המעשים שלי, אני לא נקרא אדם חכם. יש השלכות למעשים שאני יכול לדמיין אותם. כמו למשל, אם אני חס ושלום פוגע באשתי, ואני אומר לה מילה לא יפה, חס ושלום, אני יכול להיות מודע קצת להשלכות של המעשים שלי. אם אדם גם לא מודע לכך, הוא במצב מאוד מאוד קשה. אני צריך להיות מודע שאם אני נותן צדקה, אני יכול להבין קצת ההשלכות של המעשים שלי. אם אני עושה מצוות חסד, אני עוזר למישהו, אני יכול להבין מה ההשלכות של המעשים שלי. אבל ברובד הרוחני, אני לא יכול לדעת. אם אני מניח תפילין, מה זה עושה? אני לא יכול לדעת. אם אני שומר שבת, מה זה עושה? אני לא יכול לדעת. בא אלוקים וחושף בפניי את הרובד הרוחני. הוא אומר, תדע לך, יש השלכות של המעשים שלך. לטובה או לרעה. לטובה, אתה יודע, אם אתה למשל לומד תורה, אז בא אלוקים ואומר, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, כל הבריאה כולה עומדת על דבר אחד, על לימוד תורה. אם לא בריתי, שזה התורה, יומם ולילה, שילמדו תורה יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל העולם הזה, אין לו כביכול זכות קיום. יפה. אז אם אני לומד תורה, אם אני לומד תורה, עושה איזושהי מצווה חיובית, אני מבינה, אני מחזיקה את העולם. מצד שני, בא אלוקים ואומר לי, יקירתי, תקשיבי, יש גם השלכות למעשים שלי בצורה לא חיובית. מה זאת אומרת לא חיובית? אם את תקחי בחורה או בחור, לא משנה מה, לתוך הבקום, לתוך הבור בקריה, איפה שיש שם כל מיני לחצנים. לחצנים שאחראים על שיגור הטילים הגרעיניים של עם ישראל. ויש כתוב שם עיראק, איראן, לא יודע, מערב הסעודית וכן הלאה. בא איזה בחור כאילו, אומר, מה, איזה מגניבה הלחצן הזה, מה זה מגניב? בוא נלחץ עליו. לוחץ. למחרת מכריזים חס ושלום, מלחמת עולם השלישית פרצה. אומרים לו, אדוני, אתה אשם בכל המלחמה. אומר, אני? מה קרה לכם? אני בקושי דרך קוראים לי, אני אחראי, אני עובד רס"ר פה בשלישות, באתי לנקות פה. אומרים לו, כן, אבל אתה הפעלת את מערכת הטילים של ארץ ישראל לכיוון עיראק, עיראק לאיראן, איראן ארצות הברית, בלגן אחד שלהם שאתה התחלת. אומר, אני סתם לחצתי לכפתור, מה אתם כאלה לחוצים? מה כבר קרה? מה תגידי סגורים? תן לי לחוץ מה שבא לי. הרגשתי שאני רוצה להתמזג עם הלחצן, טוב? יקירי, אין לי בעיה שתתמזג עם מי שאתה רוצה.
אבל יש השלכות למעשים שלי. אני בתור אדם לא יכול לדעת אותם. האלוקים חושף לי אותה במדר סיני, כדי שאני אהיה אדם חכם, כדי שאני אדע לדעת מהם ההשלכות של המעשים שלי לטובה או לטובה. כי אם ככה לרעה, אז תחשוב מה זה לטובה, מה אתה בונה? נהדר. אבל תבינו טוב. אני רוצה לגעת קצת, באמת, מה זה המושג של שבת, רבותיי. שבת זה לב היהדות. ותסכימו אותי שיש הבדל בין ניתוח לב לניתוח של איזה ציפורן חודרנית, לדוגמה. כאשר אדם מגיע לניתוח בציפורן חודרנית, אז מטפלים בו, מה יקרה אם פספס איזה אצבע? הרופא יתבלבל בין אצבע הזאת לאצבע השנייה, בינינו, מה כבר קרה? זה לא נעים, אבל זה לא נורא. תארו לכם, בניתוח לב, חס ושלום, הרופא עושה טעות קטנה. טעות קטנה בניתוח לב יכולה לעלות בחייו של החולה. השבת זה ניתוח לב. כל תזוזה קטנה יכולה להציל חיים, וכל תזוזה לא נכונה, אני יכול להפסיד חיים. בא אלוקים וחושף בפני קצת הרובד הרוחני שתבין. אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, להיפגש איתכם. יום אחד בשבוע בשבילכם, אני נותן לכם מתנה. ואם אני אבין, בנות, מה זה נקרא בורא העולם, לא יודע, חיים שלי רואה אחרת, תסכימו איתי? תראו מה זה בורא העולם. תראו לכם מי שברא את כל הבריאה הזאת. אני לא יכול אפילו לתאר את זה. אבל הוא צריך להיות כל כך מושלם, כל כך גאון, כל כך הכל, שאם עכשיו מלכת אנגליה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אומר לי, תשמע, יש לי מתנה בתוך האוצרות שלה, אני רוצה לתת לך. אז אם היא שומרת את זה באוצרות שלה, זה ודאי לא דבר פשוט. זה ודאי לא דבר שבמה בכך. אלא יש לה משהו באוצרות, סימן, זה דבר מאוד יקר, ואומרת לי, אני רוצה לתת לך. איזה כבוד אני ארגיש. אני הייתי בשיקגו לפני, לא מזמן, לפני איזה כמה חודשים. הם נתנו לי שמתנה, מתנת פרידה, יפה, מקסים. כזה כמו איזשהו כדור הארץ כזה עם הקדשה. אני התייחדתי את זה מאוד בכבוד. שמתי את זה בשולחן העבודה שלי. זה ראוי, נתנו לי מתנה. אני לא אזלזל במתנה שנתנו לי. לא רק שזה חשוב למי שנתן לי, אלא אני מאוד מעריך שהוא נתן לי את המתנה הזאת. אם אני אבין שבורא העולם בא ואומר לי, יקירי, חמוד שלי, תבין, אני רוצה את לטובתך. מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. קח אותה, חמוד. אז אם אני לא מבין את הערך שלה, אני יכול להפסיד המון. אבל מעבר לזה, אני צריך לדעת דבר אחד. בשבת לא נאסרה עבודה. לא כתוב, לא תעשה כל עבודה בשבת. מה כתוב בשבת? לא תעשו כל מלאכה ביום השבת. מה ההבדל בין עבודה למלאכה, אתם יודעים? לכאורה זה נראה אותו דבר, אבל אני אעשה סקר ברחוב. סליחה, אדוני, יש לי שאלה אליך, אנחנו עושים פה סקר רחוב, אם כבודו יענה לי, בבקשה, לשאלה הבאה. מה ההבדל בין עבודה למלאכה? אחד שמע, עבודה זה עבודה, ומלאכה זה מלאכה, מה שאומרים. לא, מלאכה גם היה כזה שיעור ביסודי. היה לנו שיעור מלאכה. היינו עושים יצירות. אז מה זה עבודה? זה ילדים יותר גדולים, כאילו? חז"ל אומרים שהשורש של עבודה זה עין בית דלת, עבד. השורש של מלאכה זה מם למד חף, מלך. מה שנאסר בשבת זה לא עבודה. אתה יכול לעבוד מלצר שעובד בשבת, אם זה לא כרוך, תפנר במלאכות שהשבת אסרה, אין בזה שום איסור. לקבל כסף על שבת או לא זה עוד עניין, אבל אתה יכול לעבוד בשבת, כל עוד אתה לא מחלל את השבת, כי החילול שבת כרוך במלאכה ולא עבודה. אסור לך לעשות פעולות של מלך, של יצירה. לכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר לי, יקירי, כי אותי ביני וביניכם. אני רוצה להיפגש איתך. אז בשביל היום הזה, שאתה תדע יש מלך בעולם. כל השבוע תעשה מה שאתה רוצה. תעבוד, תיצור. אבל אני רוצה להזכיר לך פעם אחת בשבוע, יש מלך. בוס לבירה. יש פה בעל הבית. העולם הזה הוא לא ברשותי. קיבלתי אותו כפיקדון, כמכונית להשתמש בה. אבל שאני אזכור לעצמי ועשה לעצמי תזכורות, פעם אחת בשבוע, יש פה בעל הבית. והבעל הבית הזה אומר לי, אני רוצה לבוא אליך הביתה. תכין את הבית. ואני אומר לכם, אחד הדברים שזוכרים לי לטוב, אולי זה לא כך טוב שאני אומר, אבל זה אחד הדברים שזוכרים לי לטוב, זה תקופה שאני הייתי נמצא במועדון הים התיכון. שמעת פעם מאוד על המתיכון? יפה מאוד. קלאב מד זה נקרא.
שמה, לפחות בחול, הם לא רוצים שאתה תסתובב עם כסף. למה? הם רוצים שאם אתה נמצא אצלנו שבוע, שתתנתק. אל תחשוב על כסף, אל תחשוב על עבודה. אז הם נותנים לך כזו שרשרת עם כאלה כדוריות כאלה, בטעם של בעל הבר, אתה משלם כאילו כדור שחור, זה נגיד 10 שקל, כדור אדום זה 5 שקלים וכן הלאה. כדי שלא תראה כסף, כי זה מוריד אותך. אני רוצה לנתק אותך קצת, שתרגיש אחרת. למה אדם הולך למלון? האוכל פחות יותר טוב כמו הבית, המיטה כמו הבית. למה אתה הולך למלון? אתה רוצה לשכוח קצת מעניינים. בפרט אם זה מלון בסטייל, לא יתנו לך כמעט לעשות משהו. אתה יודע, אתה בא למלון, אז מלונות הסטייל כאילו, אתה בא ללחוץ את הידיים, תחפש איפה הברז שמסובבים אותו. אתה לא מוצא. ואז אתה פתאום עושה ככה ואתה יורד לך. מה קרה שם עין אלקטרונית? אתה אל תתאמץ חמוד שלי. בוא רק תעשה ככה, יש רק כלי כמה הם יורדים. גם המכוניות עושים את זה. פעם היינו עושים את המכוניות ככה, אתם מכירים את זה? זוכרים את זה פעם? ככה פותחים את החלון. היום אין כזה, לא. אני רוצה שתרגיש מלך. אתה אל תעשה לי ככה. אתה רק תעשה קלק. במכוניות של הסטייל, אתה רק אומר לו, סגר, פתח. באנגלית, כי זה מכוניות סטייליות, כאילו לא מדברות עברית, עממיות. אין כאילו, open, close please. קלק, קלק, ידעות. אתה בא לדלת של המלון, אתה פותח ככה את הדלת? לא, איך שאתה מגיע? קלק. אתה נכנס כמו מלך, קינג. למה? אני לא רוצה שתתאמץ. אפילו סליחה מכבודכם בשירותים. אתה בא, איפה מורידים את המים פה? מה קורה פה? כאילו, מה? לא, אתה מתן, אני לא מוריד, בעיה שלהם, אני הולך, פלק, יורד. למה? הם רוצים שתרגיש, חמוד שלי, אתה מלך, אל תעשה כלום. תחיה על זרי דפנה. איזה הרגשה הזאתי? אני אומר לכם, זה משהו מצחיק, אבל בשבת, אתם יודעים, איזה עונג יש לי, סתם. לעבור ליד האור, אני לא מכבה את האור. על הבבא להחשמל, על החשבון הקדוש ברוך הוא. אני חי כמו מלך בשבת. בשבת בא בורא עולם אומר לך, תשמע, אני רוצה קצת לרומם אותך, שתאריך מה זה יהודי. אל תעבוד גם בשבת, בשביל מה אתה כל השבוע הרי עובד? מבשל, מחבס, עושה, נוסע. כך יום אחד תחיה כמו מלך. תכין את הכל מבושל מערב שבת. תכין שהכל יהיה מתוקתק, הכל יהיה מטופטף. תשכח מהעולם. והיו בעיניך כאילו כל מלאכתך עשויה, אומרים חז"ל. זאת אומרת, יום שישי, אתה סוגר את הסוויץ' בראש, אין עבודה, אין חובות, אין בלבולים. אני נכנס למעין עולם הבא. אתה נכנס לאווירה שחז"ל אומרים את זה שפעם היה איזה אדם שאיננו יהודי, והתארח פעם אצל משפחה יהודית. הם נתנו לו אוכל. הוא כל כך נהנה מהאוכל, שמוצא שבת הוא ביקש את המרשם מבעלת הבית. היא נתנה לו את המרשם, והוא עשה את אותו מרשם כמו שהוא אכל באמת אצל המשפחה אצלו בבית, אבל הטעם לא היה אותו טעם. הוא מתקשר, הוא שואל, למה הטעם לא אותו דבר? הם אומרים לו, רגע, עשית א', ב', ג', ד', אמרו לו, כן. אבל נו, אז למה אני לא מרגיש אותו טעם? חסר לך תבלין. אתה יודע מה התבלין? התבלין הזה נקרא שבת. יש תבלין שמי שקצת יפתח את החוש ריח הרוחני שלו, יוכל לחוש את זה באוויר, אני אומר לכם. כי ההבדל בין יום טוב לשבת, יום טוב, עם ישראל מקדש אותו. לכן אנחנו אומרים בברכה, מקדש ישראל והזמנים. מה זה מקדש ישראל והזמנים? עם ישראל קובע מתי יהיה ראש השנה. עם ישראל קובע מתי יהיה סוכות, מתי יום כיפור, כי בהתאם לתאריכים שלנו, אם חל יום כיפור ביוד בתשרי, אנחנו קובעים מתי יהיה ראש חודש, בהתאם לזה החגים יחולו. זאת אומרת, אנחנו, עם ישראל, מכילים את הקדושה. זה בימים טובים, בחגים. שבת זה לא ככה. שבת, הזוהר אומר, זה קדושה מלמעלה. זה הקדוש ברוך הוא מקדש אותך. אתה רק צריך להיכנס לתוך השבת. ולכן זה בין המצוות היחידות, שאתה כל כולך נמצא במצווה. קחו כל מצווה אחרת, תפילין. אז היד שלי עכשיו משתתפת במצווה. קח צדקה, היד שלי משתתפת. אני לא יודע מה, איזה חלק בדיוק אני תופס, נקרא לזה נופח בתוך המצווה. שבת וגם מצוות ארץ ישראל לדוגמה, עצם השהות שלך ביום הזה, אתה יונק מקדושה. וזה יום שזה מתחיל מהערב, צולל לבוקר, ועולה לפסגה שלו בשעת מנחה. לכן אתם תראו שההבדל בין תפילה של שבת לתפילה שאפילו יום טוב היא שונה. תפילה של יום טוב היא תמיד אותה תפילה. בוקר, שחרית,
ערב ומנחה. הם אותם תפילות, אותם נוסחים, ביום טוב. בשבת זה לא ככה. אתם תראו את התפילה של שבת, אז בלילה בשבת אנחנו אומרים, אתה קידשת. בבוקר אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו. במנחה, אתה אחד ושמך אחד. הנוסח של התפילה משתנה מהערב לבוקר לצהריים. אומרים חזה, למה? כי שבת זה יום חתונה. ובחתונה יש שלושה שלבים. יש את שלב הקידושין, יש את שלב החופה, ואת שלב הייחוד, ככה זה נקרא בקבלה. אותו דבר יש בשבת. ערב שבת זה זמן הקידושין. אני בא ואני מכין את עצמי, איך קוראים לשבת? שבת המלכה. היא המלכה. יש בורא עולם שהוא המלך, ואני עכשיו נכנס בתפקיד הזה, שאני רוצה את הבן זוג של השבת. אני כביכול נהיה המלך. לכן אני לא עושה מלאכות, כי מלך זה לא מכבודו כביכול לעשות מלאכות. ביום חול תהיה עבד. בשבת אתה הופך להיות מלך. ולכן השולחן שבת שלך זה שולחן מלאכים. נרות דולקים, אוכל. בא בורא עולם, אומר לך, יקירי, יש לך בעיה של כסף? אין לי שום בעיה. לבו עליי ואני פורע. כיוון שאני מוזמן אליכם הביתה, תקנו מה שאתם רוצים, תפנקו את עצמכם. אתה יודע איזה כיף זה מי שמבין מה זה שבת? אני אומר לך את האמת, אני מיום ראשון מתכונן לשבת. כל דבר טוב שאני רואה בסופר, בוא נה, איזה משקה טעים, אני שומר אותו לשבת. אני רואה איזה שוקולד, איזה גלידה, זה לשבת. זה לשבת, זה לשבת. אשתי קונה, אני קונה. אנחנו מגיעים לשבת, מה זה, יש לי בית מלון בבית. כל המאכלים הכי טעימים, כל הדברים הכי נחמדים, אני משאיר את זה ליום השבת. אני מרוויח שני דברים. רווח ראשון, שההבדל שלי ביום חול, שאני אוכל דברים טובים אבל ממוצעים, גורם לי השתוקקות אדירה להגיע לשבת. ואז אני מעריך את שבת וכיף לי, משתי סיבות. א', כי זה שונה מיום חול. ב', אני יודע שמה שאני עושה, אני עוד אקבל זה שכר. אני בתור יהודי מאמין יודע שבא בורא עולם ואומר לי שכל המענג את השבת זוכה לנחלה, בלי מה? בלי מצרים. זאת אומרת שאני אקבל על המצוות שבת שכר לנצח נצחים. רבותיי. אז אני אומר לאשתי, תראי איך שיחקנו אותה. אנחנו גם חרדים וגם כיף לנו. למה? גם עולם הזה, גם עולם הבא. אם כל יום יהיה לי שבת, לא שווה. אז כבר נמאס. פעם אחת בשבוע זה המינון המתאים, בורא עולם אומר, בוא איתי. תארגן את הבית, קלאב מד. קלאב מד תירנה עכשיו. אין כסף, אין עבודה, אין שטויות, אין בלבולים, אין חובות. אתה מעין עולם הבא. בעולם הבא לא מעניין אותי לא אנשים חולים, לא אנשים מסכנים, לא שום דבר. אתה עכשיו בשבת. אתה מתעלם מכל מה שקורה לך במשך היום חול. סוגר את הדלת, משאיר הכל בחוץ. אתה ואשתך, אתה והילדים שלך, סביב שולחן שבת, איזה אווירה, זמירות שבת. אני לא יודע אם אתם יכולים להעריך את זה, אבל יש בזה סגוליות מיוחדת שאנחנו לא יכולים לקלוט. אמא שלי שתהיה בריאה, אני זוכר בהתחלה שאני התחלתי לשמור שבת. אז ההורים שלנו, ההורים שלי לא שומעים תורה מצוות. הם משתדלים לאט לאט, אבל הם עדיין בקצב שלהם. ואני זוכר שאמא שלי אמרה לי, שהייתה הולכת לעבודה, ופתאום ממלמלת שירים. והיא לא שמה לב, מה זה השירים שאני ממלמלת? היא אומרת, אני קולטת שזה הזמירות שבת שאתה היית שר בשולחן שבת. שולחן שבת זה זמן קדוש, שאנחנו לא יכולים להבין, זה נחרט בתוך הנפש של היהודי. יש לי שכן, קוראים לו דן קרמון. עורך דין דן קרמון, יהודי מאוד מאוד חשוב. הוא היה פעם חילוני אנטי, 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 אנטי. יום אחד שכנעו אותו לבוא לסמינר של יהדות. בוא תשמע מה שיש ליהדות להציע. מה אתה? וזה, אילצו אותו, הוא הגיע לסמינר, הוא לא השתתף בשום הרצאה. שבת, לא היה לברירה, הגיע לחדר אוכל לאכול. במהלך הסעודה, אז הצוות התחיל לשיר זמירות שבת. ולהקים את האנשים לרקוד. אז כולם התחילים לרקוד, כאילו, טה-טה-טה-טה. עכשיו, הוא לא קם. הוא אומר, סליחה, אני אקום לרקוד? מה זה, אוגה, אוגה, אוגה פה? אתה קום בקייטנה? אני לא קם לרקוד. ואז הם החליפו שיר שבת, הם התחילים לשיר זמירות שבת אחרות. הוא שומע את הזמירות שבת האלו, פתאום הוא מקבל חץ ללב. פלא! הוא מתחיל לבכות, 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 לבכות. עכשיו הוא לא מבין מה קורה לו. ניגשת לאחת הרבניות, כבודו, הכל בסדר? אתה מרגיש טוב? הוא אומר, כן, אני לא יודע למה אני בוכה. היא אומרת לו, אולי סבא שלך היה מחסידות אלכסנדר או חסידות גור?
לא הבנתי את השאלה שלו בכלל. מה זה חסידות גור? כאילו, זה חסידות של קטנים, כאילו, גור? יש, כאילו, מה זה חסידות? מה היא רוצה ממני? לא הבנתי את השאלה, ובטח גם אין לי תשובה, הוא אמר. אבל כשאני חזרתי הביתה, שאלתי, אמא, תגיד לי, סבא הוא מחסידות אלכסנדר, הוא חסידות גור? היא אמרה, זה תלוי. כי אבא של אבא שלך, הוא היה חסיד אלכסנדר באמת. ואבא שלי היה חסיד גור. אז כנראה הזמירות שבת, כך אמרה לו הרבנית, שהזמירות שבת האלו היו זמירות שבת של חסידות אלכסנדר וגור. השבת, הכוח שלה, זה הפנימיות שבדברים. לכל יהודי בפנים יש לו לב פועם. הלב של היהדות זו שבת. לכן על כל צעד ושעל האלוקים מסביר לי מה לעשות ומה לא לעשות, כי זה ניתוח לב. בניתוח לב אסור לך לפקשש מילימטר, יקירי. וכמו שבניתוח לב אתה יכול לבנות, ככה חס ושלום אני יכול להרוס. וחכם זה אחד שבאמת רואה את הנולד ורואה מהם ההשלכות של המעשים שלי. אבל אם כך לרעה, אני רק רוצה להסתכל על הטובה. כמה אני באמת יכול לזכות בשבת. שהאלוקים גילה לי שכל דבר בעולם עובד על ידי סיבה ומסובב. אנחנו פעם דיברנו על המושג של מזל ביהדות. האלוקים גילה לנו שיש דרך להשיג דברים. זה נקרא מזל. לכן אנחנו מאחלים לאדם מזל טוב. מה הכוונה מזל טוב? מה זה מזל ביהדות? מזל זה מהשורש נזל. דבר שיורד מקום גבוה למקום נמוך. האלוקים גילה לנו שיש, נקרא לזה, ממדים רוחניים שדרכם השפע יורד לאדם. זה נקרא בקבלה ספירות. כמה ספירות יש, אתם יודעות? 10 ספירות. 10 הספירות מחולקות לשני חלקים. ספירות עליונות שנקראות ראש, וספירות תחתונות שנקראות גוף. 3 ספירות עליונות כנגד 3 המוחות שבאדם. חוכמה, בינה ודעת. מוח ימיני, שמאלי ומוח קטן אחורי. זה החלק של הפוטנציאל. החלק של הבכוח שיוליד את הבפועל. זה הראש, נשים אותו בצד. אותי מעניין 7 ימי המעשה, התכלס בשטח, מה שנקרא. אני רוצה לזכות בדבר מסוים. אני רוצה בריאות, אני רוצה אישה, אני רוצה בעל, אני רוצה ילדים, אני רוצה פרנסה, אני רוצה! איך אני מקבל את זה? האלוקים גילה לי שזה יעבור בהשתלשלות דרך כל הספירות. מהגבוה וחלה בנמוך. ולכן, אם אני מסתכל על 7 ימי המעשה, אלו בעצם 7 הספירות התחתונות. ספירה ימנית ראשונה נקראת חסד. כנגד היום הראשון בבריאה, וכנגד עולם חסד ייבנה. ולכן האב הראשון ביהדות, מי הוא היה? אברהם. אברהם אבינו כנגד היום הראשון. יום השני, יצחק, גבורה זה נקרא. כנגד יד שמאל, יד ימין זה החסד, יד שמאל גבורה. ואני מתחיל לרד, כי השפע ילך מאחד לשני, מאחד לשני, ויסתיים לי בסוף, מחסד לגבורה, מגבורה לתפארת, מתפארת לנצח, מנצח להוד, מהוד ליסוד, מיסוד למלכות. הספירה השביעית מתוך הפן של הגוף, זה הספירה השביעית שנקראת מלכות. השפע יורד מלמעלה ונעצר בספירה אחת שנקראת ספירת המלכות. אם אני רוצה משהו, פה זה הבנק. פה זה האוצר של הכל, שאם אני אשחרר את זה, הכל יתחיל לזרום. הספירה השביעית כנגד היום השביעי. הספירת המלכות כנגד שבת המלכה. אם אני רוצה שבת, אם אני רוצה ברכה, אז חז"ל לימדו אותי מהו מקור הברכה? שבת היא מקור הברכה. למה מכנים את שבת כמקור הברכה? כי היא הספירה השביעית. כל השפע יורד מלמעלה, נעצר למטה באותה ספירה שביעית, זה נמצא פה למעלה. כל מה שצריך לעשות זה רק לשחרר את זה. ואני אקבל את כל מה שאני רוצה, כי פשוט מאוד זה עצור למעלה. וחז"ל לימדו שזה הדרך, אין דרך אחרת, כי שבת היא מקור הברכה. ולכן אם אני מצליח להיעזר ולאמץ את כל כוחותיי ובאמת לזכות לשמור שבת, אז אני יודע שאני מתחיל לפתוח את השער לכל הברכה בעולם. רק אני צריך דבר אחד לדעת. שזו מצפירת המלכות. רק המציאות היא שלשחרר את צפירת המלכות, שהיא בעצם קשורה לדוד המלך, שהוא נקרא הספירה השביעית, כמו שבסוכות, יש לנו 7 אושפיזין. אברהם ביום הראשון, יצחק ביום השני, יעקב ביום השלישי, משה ביום הרביעי,
הוד, זה הספירה של אהרון ביום החמישי, יוסף ביום השישי, ואחרון חביב זה דוד המלך ביום השביעי. הוא דוד המלך, לכן משיח בן דוד יצא ממנו. הגאולה בסוף היא תבוא על ידי שורש דוד המלך. הספירה השביעית באמת. לכן הגאולה הכללית כך תבוא, וגם הגאולה הפרטית כך תבוא. אם אני רוצה גאולה, אני צריך לדעת מה זה הספירה השביעית. אני גם רוצה לצאת מהמצרים שלי, לצאת מעבדות לחירות, מבאמת להבין מה זה שבת, הוא מקור הברכה. לכן חז"ל אמרו לנו, שלא סתם משה זכה לגאול את עם ישראל. כי משה עלתה תכונה אחת שהיא מאוד מאוד בסיסית. וזו מידת הענווה. מידת הענווה, מכיוון שאתה בדרגה נמוכה כביכול, כל השפע זורם אליך. כי שפע זורם ממקום גבוה למקום נמוך. אם אתה רוצה שפע, תבטל את עצמך כביכול. שבת זה יום של ביטול העצמי שלי כלפי האלוקים. לא מתאים לשמור שבת, בסדר? אני מתאים שבת, לנסוע לחוף הים, כבוד הרב, אין לי יום אחר, אני עובד, הילדים, אחותי, דוד שלי, חברה שלי, לא אכפת לי מה. לא מתאים לי. מה זה לא מתאים לי? לא מתאים לי זה פשוט מאוד, במילים אחרות, העצמיות שלך תופסת מקום יותר מדי חזק. אם אני אבין שהרופא הגדול ביותר זה הקדוש ברוך הוא, שאומר לי, יש לי תרופה טובה בשבילך. היא טובה. היא לא תמיד נוחה, אבל היא ודאי טובה, כמו כל תרופה. היא לא תמיד נוחה, היא אפילו לפעמים מרה, אבל היא טובה בשבילי. בא בורא לו, אומר לי, מתנה טובה לי בבית גנזי ושבת שמה. אתה לא תפסיד מזה חמוד שלי, תאמין לי שמי שישמע בכל האלוקים, ודאי לא יפסיד. אבל תדע שהדרך להגיע לשפע הזה, להוריד קצת את עצמך. לכן כאשר אלכסנדר מוקדון שואל, את אותם חכמי ישראל, מי הוא חכם? אמרו לו, חכם הרואה את הנולד. זה, טיפלנו בזה. אבל אחרי זה שואל אותם, בסדר, יודעים מה? אז מי הוא עשיר? איזו עשיר השמח בחלקו. לא אדם שמחפש בחוץ דברים. אדם שמחפש את האמת הפנימית, אצלו בבית. אני בתוך המתחם של הבית שלי יכול להיות אדם הכי מאושר בעולם. אבל כאשר הוא שואל אותם, מי הוא גיבור? הם לא עונים לו אחד שהוא מר עולם. לא אחד שהוא בסיירת מטכ"ל. לא רמטכ"ל ולא אף אחד אחר. שאולי הם גיבורים מבחינה מסוימת. אבל הם לא גיבורים בצורה הפנימית, כי איזו גיבור הכובש את יצרו? מה זה לכבוש את היצר? לא בא לי לעשות דבר מסוים, בא לי לפגוע, בא לי להעליב. לא, תכבוש את היצר. אתה בן אדם, תשלוט על עצמך. אתה לא בהמה שפועלת בצורה של אינסטינקטים. תשלוט על עצמך. תבדוק, תהיה חכם. תבין מה ההשלכות של המעשים שלך. ואם עכשיו פגעו בי, ואני רוצה להחזיר ולכעוס ולפגוע, גיבור אמיתי, זה לא אחד שיתפוס את השני ויפרק אותו בשניות. לא, זה לא גיבור. זה בהמה. כי גם אריה יכול לעשות כזה דבר. אם אתה כזה גיבור, בוא נראה אותך מתחרה עם אריה. אני רוצה לראות את אחד הכי גיבור בעולם. בוא נגד אריה. בוא עליו. עזוב אריה. חיידק. יקירי חיידק. חיידק טורף. שמעתם על הדבר הזה שלא יודע מצרות. האדם הכי גדול בעולם. את החיידק הזה אני לא רואה בעין רגילה. אבל אם הוא נכנס, אף אחד בלשון הרחוב לא יכול עליו. אז תבין קצת, עם מי אתה יכול להסתבך אם אתה מחשיב את עצמך יותר מדי. איזו גיבור חז"ל? זה אחד שכובש את יצרו. שיודע, אני רוצה דבר מסוים, אני מוכן לוותר על זה בשביל ערך יותר גבוה, אם אני אחליט. ולכן, כששאלו אותו חז"ל, אז תגיד לי את הסוף שאלה האחרונה, הוא שאל אותם הרי. איך אפשר לחיות? אמרו לו, אתה רוצה לחיות? תמית את עצמך. כל הממית את עצמו, זה אדם שיכול לחיות. מה הכוונה להמית את עצמו? אם אני אדע להמית את העצמיות שלי, לדעת שאני לא מושלם, לדעת שאני לא יודע הכל, לדעת שיש מימד יותר גדול ממני, וזה באה התורה לחנך את האדם, זו אחת הסיבות שהאדם לובש כיפה, בפרט הגבר, כי הגבר יותר נטול לפיריות, לשליטה. הוא רוצה להיות זה שקובע. דווקא הגבר, התורה מחנכת אותו, בוא תתבטל יותר. לכן יש לו יותר מצוות מהאישה. לכן הוא גם שם כיפה, לדעת, יש מישהו מעליי. הגמרא אפילו אומרת שאסור ללכת בקומה זקופה 400. אסור ללכת ככה. על פי ההלכה היהודית, אין ללכת בצורה כזאת. זה נקרא איזשהו דוחק רגלי שכינה. אני לא צריך לראות לכך, כן? אבל לא ללכת בקומה זקופה, זאת אומרת, תמיד שיהיה מצב שאני יכול לראות קצת מלפני הרגליים שלי. כי ללכת בקומה זקופה זה גאוותן. גאוותן אין לו חלק ביהדות. תועבת השם כמו כל גבל לב. אני לא אומר שצריך להיות מסכן.
זה נושא בפני עצמו, צריך לדעת שיש נקרא ויגבל ליבו בדרכי השם, זה שני דברים שונים. אבל לדעת שאם אתה רוצה לקנות דבר, תתבטל, תהיה ענב. תדע שיש מישהו מעליך. יום אחד בשבוע תעשה אימונים, זה יום שבת. לא מה שאתה רוצה, אלא תבדוק מה אלוקים רוצה ממך. אני מוכן להיכנס למערכת האימונים הזאת, כדי שיום אחד אני אצא באמת אדם מאמין. כי המבחן של האדם המאמין זה איך הוא מתנהג בשטח. ולראות את זה בשטח, זה רק אחרי שאני עושה אימונים אחרי אימונים, ואם אני אקח את האימון הזה שנקרא שבת, ופעם אחת בשבוע אני מבטל את עצמי לפני הבורא יתברך. אני יודע, יש מלך פה בעולם, והוא מזמין אותי אליו לסעודה. הוא יבוא אליי גם הביתה. אז תראו לכם איזה הרגשה אם אנחנו חיים באמת ככה. שולחן שבת שהמלך נמצא אצלי בבית. אני רוצה לשאול את האמת. תראו לכם, אתם עושים שולחן. ומי שנשוי יכול להרגיש את זה, מי שלא, לא. אבל תראו לכם עכשיו, בא לכם אורח מאוד חשוב. האישה מעצבנת את הבעל. הבעל יוריד את הנעל וזרוק עליה את הקפקף? לא, לא, חס ושלום, חס ושלום. יש פה אורח חשוב. הילד שבר את הכוס. האבא יתפוס אותו ויקמת אותו? יש פה אורח חשוב. זה לא, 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 לא נעים, אתה יודע, קורץ לנו בבית, לא נורא. אם הבעל מעצבן את האישה, אם את חייסת לו דווקא עכשיו? לא. יש אורח חשוב. תארו לכם איזה הרגשה יכול להיות בבית היהודי, אם היינו חיים באמת השבת, שבורא עולם בא להיות איתנו בשבת. אווירה רגועה, אווירה שלווה, האישה היא מלכה, הבעל הוא מלך, ילדים נסיכים, איזה נפלא. מעין עולם הבא. בא בורא עולם ואומר לי, יקירה, אני רוצה לסכם את מה שדיברנו. מתנה טובה לי בבית גנזי. שבת שמה. אני שומר שבת לא בגלל שהאלוקים מבטיח לי א', ב', ג', ד'. זה לא הסיבה שאני שומר שבת. אני שומר שבת מסיבה אחת ויחידה. כי כך האלוקים ציווה. נקודה סוף. אבל מעבר לזה, אני רק יודע שהאלוקים נתן לי מתנה טובה, אז ודאי שהיא טובה עבורי. אם אני אלמד להתכונן לזה, אני גם יוכל ליהנות מזה. אם אדם ייקח את השבת כאתגר, יכין הכל מערב שבת, יקנה לו דברים טובים, בגדים טובים, ישכח מכל העולם הזה, יבוא לשבת, זה רבותיי, זה המלון הכי כיפי שיש בעולם. זה נותן לך כוחות לשבוע שלם. לכן שבת היא מקור הברכה, ועל פי הזוהר השבת היא באמצע השבוע, לא סוף השבוע. על פי הזוהר, היום הראשון, השני והשלישי, ניזונים מהשבת שהייתה. רביעי, חמישי, שישי, ניזונים מהשבת שתהיה. שבת היא מקור הברכה. לכן אמרנו שהשבת זה כמו נישואין. בלילה אנחנו נותנים את הקידש, אנחנו נותנים את הקידושין בינינו ובין האלוקים. אחרי זה יורדים חזרה ליום, זה יום של החופה, זה יום של שמחת חתן וכלה. כתוב, וישמח משה במתנת חלקו. בתפילה אנחנו אומרים את הדברים האלה, כדי להבין את המהות הפנימית. ואחרי זה אנחנו מגיעים למצב של ראווה דרעבין, מלכה בשבת, דרגה שנקרא מצח הרצון על פי הקבלה, דרגה אדירה אדירה של קרבת אלוקים, שהייתי מתחנן לזה, אם הייתי מבין מה הדבר שאני יכול להשיג בשלבים האלו. וזה הייחוד, כמו חדר ייחוד של החתן והכלה, דבקות אינסופית בקדוש ברוך הוא, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אומרים חז"ל, השבת זה פשוט, נקרא לזה תחנת דלק אדירה של רוחניות. תתחבר. ברגע שתתחבר אתה תוכל להרגיש את זה, כי תאמור הוא כטוב השם. לא שזה תנאי מקדים לשמירת שבת, רק אני יודע דבר אחד, מי שיעשה את רצון האלוקים, ודאי הוא לא יפסיד. על חד כמה וכמה שאלוקים מבטיח לי, אם אתה שומר שבת, אז א', אתה תלמד לעבוד על עצמך. נכון שבא לך אולי דברים אחרים, תבטל את עצמך. אתה תקבל יום שלם בשבוע שאתה עובד על עצמך מבחינת ביטול העצמיות שלי. אני לא מדליק את האור. אני לא עושה עבירות כאלה ואחרות. מה ההשלכות של המעשים שאם התורה לא הייתה מגלה לי, אני לא הייתי יודע. ומי שלא ילמד הלכות שבת, אין לו סיכוי לדעת. על מי שלומד הלכות שבת, זה אפשר להיות כחלק מהחיים. זה ביום יום, זה כיף. זה פשוט מלון פעם אחת בשבוע אצלך בבית, שאתה מרגיש כמו מלך. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אולי אחרון. יש קשיים. לכל דבר טוב יש קשיים. אם תשאלו אדם ששומר תורה מצוות, מהו היום הבעייתי ביותר מבחינת כעס? היום המאתגר ביותר מבחינת ניסיונות. תגיד לך, זה ערב שבת. ערב שבת, חבל לך על הזמן. איזה לחץ. זה מצליח, זה לא מצליח, לא משנה מה. אנחנו בבית שלנו החלטנו שבאמת שבת היא אווירה רגועה, כיף, רגוע.
אני חייב לספר לכם על סצנה אחת מהבית שלי בשבת, שאולי יהווה עברנו איזושהי נקודת למחשבה גם למשך העתיד. אנחנו בשבת רוצים את שתהיה אווירה טובה. שהילדים ככה יראו שבת, שולחן שבת. אז אנחנו משתדלים שכבר שעתיים לפני שבת לפחות, השולחן יהיה ארוך, נרות עומדים, הכל מסודר, אווירה פסטורלית, מוזיקה ברקע. מוכנים לקבל שבת. ככל שנתכונן יותר, ככה נהנה יותר. כגודל הכלי, ככה כמות האור שתיכנס. אדם שלא יכין את עצמו, ייפול לתוך שבת, הוא לא יוכל להרגיש את זה. תכינו את עצמכם, תחושו את הדברים. שעתיים לפני שבת, תמיד משתדלים שהכל יהיה רגוע. אבל, תמיד יש התקלות. אה, פה שכחנו את זה, פה זה הילדים, פה קופצים, רבי בלגן שלהם. שבת אחת, הצלחנו. שעתיים לפני שבת, אשתי אומרת לי, בעלי היקר, הכל מוכן. לך תתקלח. הילדים לבושים, הסירים כבר עומדים, אצלנו זה לא פלטה, זה בלך כזה זה נקרא. זה טס של, כמו מתכת כזאת על, על הגז. אשתי אומרת, זהו, הסירים על הגז, הכל רגוע, הילדים לבושים, אני מאורגנת, הנערות כבר עומדים במקום, לך תתקלח. אני אומר לה, מה את דברת? שעתיים לפני שבת זהו, הכל מוכן? הכל מוכן בעלי, לך תתארגן. אני אומר, לא יראו את הזבל, משהו, לא, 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 הכל מוכן, לך. אמרתי, איזה כיף, הנה שיחקנו אותה. עכשיו, אפשר להרגיש שבת. יקירה, אשתי הזאת הייתה בהיריון. זה קורה לנו ברוך השם מדי פעם, לעתים קרובות אני מקווה יותר. ויש נשים בהיריון ויש נשים בהיריון. יש נשים בהיריון, קצת הופך להם פה וזהו. יש נשים בהיריון, יש להם שלושה אבטיחים. הולכות ככה. עכשיו, גברים לא מבינים את זה. איזה קושי זה, איזה קואורדינציה צריך. זה כמו עגלה עם סוס, זה... ויהלך לפניך צדקך. אשתי הזאת הייתה בהיריון מתקדם. היא אומרת לי, בעלי היקר, לך תתקלח. אני נכנס למקלחת, סליחה מכבודכם. אשתי מסתובבת בממלכה שלה באזור המטבח. פתאום אני שומע הצרחה. עכשיו אני נכנס לפאניקה, כאילו, תהיה בהיריון, כאילו, מה קורה? אני לוקח איזשהו חלוק כזה, עצר את זה, מה קרה? מה קרה? אני יוצא חוצה רץ, כאילו. אני רואה מחזה שאני אשכח אותו בחיים. שימו לב טוב. אשתי הייתה עם וסט. עם חולצה וווסט, עכשיו ווסט עם כפתורים. היא הסתובבה ליד הסירים שם של הבלך, והבלך הייתה לו פינה חדה כזאת. אז היא לא שמה לב, כי הבטן שלה ככה, תמיד זה שלושה אבטיחים. היא לא מרגישה מה קורה שם, תמיד זה קשה. היא התקרבה לפינה, והפינה שלה, זה התפסת בדיוק בפינה של הבלך. והיא הביאה סיבוב בתמימות. עכשיו היא הביאה את הסיבוב, הופ! ותבינו טוב רבותיי, הבלך. ארבעה סירים שכללו מרק, עוף, דגים וחמין עם מכסה של זכוכית. סירים בסטייל כאילו, שוכל מלמעלה תסתכל מה קורה. אשתי מביאה סיבוב בעדינות. כל השבת, תבינו, כל השבת, אני רואה את זה בילוך איתי. עכשיו, אני לא אשכח את המחזה, אשתי צעקת, השבת! עכשיו אני מנסה לתפוס את העניינים כאילו בידיים, רגע, מה קרה, שאני אצטטר! אני מתחיל לתפוס את העוף, העוף חם, נדבק לי בידיים, העופות קופצים, כאילו פפפפפפפפפפפ! אני מנסה לתפוס, כאילו בואי, נחזור לפה! אתה חמין, אני אוסף, המרק נשפך, עכשיו הילדים שלי, כאילו, קצת מופרעים כאלו, אני שומע את המחור, צועקים, גליש גלש! עכשיו הם לבושים בגדי שבת! הם רצים, וואוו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  רבותיי, אני התיישבתי ככה, בתוך כל הבוץ הזה. היה לי שתי אפשרויות, אני אגיד לך את האמת. התלבטתי מה לעשות. או לבכות, או לצחוק. שמעתי לעצמי, תראה, ריבונו של עולם, בינינו. בחיית, כאילו, בינינו. מה אתה עושה? מה כבר ביקשתי, באמת? תשמור שבת! אני משתדל, שאתה לפני, ואיך דיברו, איך הרב אמר, אווירה של שבת, מלאכים, וזה, מלון, תראה מה קורה, תראה! אני אומר לכם, זה היה ניסיון קשה. כי אני אולי נראה אדם רגוע, אבל זה לא תמיד. וכל העצבים שעלו לי ככה, חיפשתי את מי לקמת, ילד, אישה, אני לא רואה בעיניים עכשיו, לא כל כך, לא מי שאני אני. מזל שהעופות היו לי אדיר, אז קצת משעשתי. אבל אני אומר לכם, למדתי מזה כלל מאוד חשוב. כל דבר טוב
יש לו מניעות, תדעו לכם. החיים מלאי אתגרים. גן עדן זה למעלה. אבל אם אני אדע לקחת את הפרופורציה הנכונה של הדברים, אם אני אדע להעריך דברים, אם אני אדע שבאמת בא אבא לבשמיים ואומר לי, יקירי, מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה, תשמור עליה. אתה רק תרוויח מזה. אז אני אומר לכם, השבת ההיא, הייתה השבת הכי מיוחדת שלנו בחיים. אומנם אכלנו רק לחם, קצת חומוס, היה פלאפונים קצת, דברים חמים, קצת נעזרנו בשכנים, אבל זה כל כך גיבש לנו את המשפחה, ואני חושב שאנחנו תמיד נזכרים את זה אחורה, ואנחנו אומרים שאם השבת לא הייתה חשובה, לא היה כל כך קשה לשמור עליה. אבל כיוון שאני יודע שהדבר הזה כל כך חשוב, וכל כך אמיתי, וכל כך פנימי, שזה הלב הלב של היהדות. לכן אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יחמיר כל כך הרבה על חסום על חילול שבת. שאדם שמחלל שבת בפרסיה, זה הגדרות מאוד מאוד קשות שחזל אומרים. אז אני מבין שזה הלב. ואם זה הלב, אז אחרי המעשים נמשכים הלבבות. אולי בהתחלה נשמור שבת כי ככה צריך. אבל אם אני אזכה להכין את השבת כמו שצריך, אני אזכה לתוכן הפנימי, שזה המהות של העם היהודי. לכן הספרה 7 היא הספירה השביעית, זה הספירה של ימות משיח, זה דוד המלך, זה כביכול הגאולה! אבל מי שמבשר את הגאולה זה משה רבנו. מי שמוכן לבטל את עצמו, מי שהוא בעצם הענב מכל האדם. לבטל את העצמיות שלי. אשר בא אלכסנדר מוקדון ושאל את עם ישראל, תגידו לי, איך אפשר לחיות? תמית את עצמך, את העצמיות שלך, ואז תגלה עולם נפלא, שנמצא מתחת לאף שלך, פעם בשבוע, שנקרא שבת. עם ישראל קיבל את הכרטיס למחלקה הראשונה. אל תסתובבו בכל מיני מקומות כאלה ואחרים, ותפסידו את הכרטיס הטוב ביותר, שעמלנו, או שליתר דיוק, אבות אבותינו עמלו לאורך כל הדורות, כדי שאנחנו נהיה חלק מהעם היהודי, שלב ליבו זו השבת. שנצליח, אמן כן יהי רצון.